שמש. שמש. מחממת. מחממת. נוגו, יותר מהר, דרבן, דרבן. נוגו, יותר מהר. סימן קריאה. דרבן, דרבן. גו, יא משובש, מה אתה עושה? וואלה טופי, תגיד לו שאני כותב בשבילך את הסיכום. בשבילי? לא בשבילי, זה בשביל דני מלך הכיתה. כן, אבל הוא ציווה עליך לעשות את זה. נכון, הוא אמר שאם אני לא אעשה בשבילו את הסיכומים, אז מחר הוא וכל הכיתה יעשו לו הרמת ילדים. אז אם אתה לא רוצה, אדון גור, שמחר החבר שלך יהפוך לפיתה עיראקית, תתחיל לכתוב, קדימה, דרבן. בסדר, אז אל תעזור לכתוב, וככה זה באמת ילך יותר מהר. אני לא יכול עכשיו, אני צריך להתאמן במובעות. נו, כמה סיכומים כבר כתבנו? אחד. טוב, צריך לכתוב רק 32 כאלה, קדימה, דרבן. מה? מה? סיכום של כל ילד מהכיתה, מה לעשות? זה מה שדני ביקש. דרבן, דרבן, הוא מגיע עוד שעתיים. או, אבל אני לא יכול לכתוב יותר מהר. וואלה טופי. אז בגלל שאתה ילד מורכב, אני צריך לסבול. אין בעיה, פיתה עיראקית. שים חומוס צ'יפס על הצריטה של חריף, אח שלי. אין לך בעיה עם זה, נכון?